את לא טעות, את לא מקרה, את פרי יקום יוצר, בורא, גרעין של אור חסר צורה, של אהבה כה טהורה, אשר זמנית הוא מתגשם, במעטפת גוף נושם, שבא לפה לחוות, לגעת, אז היזכרי, כי את יודעת את האמת המופלאה, שאין טעות פה בבריאה, ואת נוצרת שלמה, בלי דופי, ביטוי של חסד ושל יופי. אין בך קלקול, אין בך רבב, את אור הנצח המוזהב, את הוויה פלאית קדושה, את מענה לבקשה של אהבה נצחית זורמת, אשר יצרה אותך מושלמת. פיקחי עינייך, היזכרי, את לא טעות, זה לא מקרי.